התניא, אנחנו נמצאים בכ"ה 2. מה למדנו בתחילת הפרק? אז לאחר שלמדנו בפרק כ"ג שהעושה רצונו של המלך ברמ"ח מצוות עשה מתחבר לפנימיות המלך, הוא רצונו ממש. וכן למדנו בפרק כ"ד שכל מי שעובר על מצוות לא תעשה, אפילו על מצווה קלה שלא תעשה, גרוע הוא מעשית רעך. ואם יהיה לו תירוץ, אבל עשיתי את זה רק לפי שעה, התירוץ הזה הוא לא מספיק טוב. ונמצא שגם אם עשה לפי שעה עבירה, רחוק הוא מאיתו יתברך בי מאוד מאוד, ונתן על זה משל קשה, כמו אדם שמכניס את ראש המלך לבית הכיסא מלא צועה, ואומר, אבל רק פעם אחת אני אעשה זאת, או רק לשעה זו, לזמן זה. בוודאי שזה לא יכול להיות תירוץ מספיק טוב כדי לעשות נגד רצונו של המלך. אתה בפרק זה נבדק את המסוגלות של האדם, לא רק שלא לעבור על רצונו, אלא לעשות רצונו ממש בפועל. וכל שכן שלא לעבור על רצונו. ואומר, וכך מתחיל את הפרק, שקרוב אליך הדבר מאוד מאוד. אם קרוב אליך הדבר מאוד, אז בידך ובכוחך לעשות זאת. בכל איש ישראל יש את הכוח למעלה מהדעת, ואם יעוררו את אותו כוח, אז ודאי יכול לעשות את כל הנצרך. זה הכוח שצריך לחפש, עם הכוח הזה צריך להשתמש, כאשר בא לקיים תורה ומצוות. אל יאמר אדם, אין לי כוח, אני מנסה, ניסיתי כבר המון זמן, וזה לא הולך. אם הבורא נתן לך משימה, כנראה שאתה יכול לעמוד בה, שאחרת, הוא לא היה נותן לך את המשימה הזאת. מה מרחיק את האדם? רוח שטות שנכנסה בו. ואותה את אותו רוח שטות יכול לסלק על ידי כך שעושה רצונו. כך הולך ומתגבר ומכניע את היצר הרע שמבקש לקררו מעבודת השם ולחממו לעבודת הסתרא אחרא. והגענו לדיבור המתחיל, וייחוד זה למעלה. אומר אם כך, וייחוד זה למעלה הוא נצחי לעולם ועד, כי הוא יתברך ורצונו למעלה מהזמן. מה זה ייחודו זה? על איזה זה מדובר? שאין שום מסתר פנים ברצון העליון. אז אין דבר נפרד כלל וכלל, כמו שיש בסתרא אחרא. ועליו הוא אומר, למה הוא נצחי? הוא נצחי כי הוא למעלה מהזמן. הוא התברך ורצונו למעלה מהזמן. בגלל זה אני חייב לומר שהייחוד הזה הוא ייחוד נצחי, הוא לא ייחוד לזמן מסוים. וכן, גילוי רצונו שבדוברו שהיא התורה, הוא נצחי. ובשל נצחיות התורה, היא נישאת מעבר לזמן ומקום, ורק סימנו בתפיסה הגשמית שדיברה התורה בלשון בני אדם. אבל לאמיתו של דבר, התורה הנצחית היא התורה שצריכה להילמד בעיקר, ויכוון אדם גם אם שומע את זה כסיפורי זמן ומקום, שיש דבר מעבר גם אם אינו מבינו. כפי שמסתכל על אדם ושומע את דיבורו, מבין שלא הפה מדבר, אלא מדבר את נפשו של האדם גם אם לא רואה אותה. כך כאשר מסתכל על סיפורי התורה, ידע אדם אל נכון,
שלא שומע רק את הדבר שרואה בחוץ, את הסיפור, אלא מפנימיות הדברים באים. כמו שכתוב, הוא דבר אלוקנו יקום לעולם. הוא דבריו חיים וקיימים. לא יחליף ולא ימיר דתו לעולמים. אלא שלמטה הוא תחת הזמן. בעולם הזה. באותה שעה לבדה שעוסק בה בתורה ובמצווה. כי אחר כך, אם עוסק בדבר אחר נפרד מהייחוד העליון למטה. היינו, שעוסק בדברים בטלים לגמרי, שאין בהם צורך כלל לעבודת השם. ואף על פי, כשחוזר ושב לעבודת השם, אחר כך לתורה ולתפילה מבקש מחילה מהשם. על שהיה, אפשר לו לעסוק אז בתורה, ולא עסק. השם יסלח לו. למה? כמו שאמרו רבותינו, זכרונם לברכה, עבר על מצוות עשה, ושב, לא זז משם, עוד פעם, עבר על מצוות עשה ושב, לא זז משם עד שמוחלים לו. ותשובה אמיתית מחפרת על הכל. יזהר בכל אופן שלא יבטל תורה אפילו לרגע אחד. ולא לא יאמר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. כי אדם שאומר אחטא ואשוב לא מאפשרים לו. לעשות את התשובה. כמו שלמדנו בפרק הקודם, שאמר החוטא ועובר רצונו יתברך אפילו בעבירה קלה. הוא ריחוק גדול מאיתו יתברך. עוד פעם, אדם צריך לדעת, כמו שלמדנו בפרק יפה, ואף שאומר אחטא ואשוב הם מספיקים בידו, היינו שאין מחזיקים ידו להיות לו שעת הכושר לעשות שוב. אז מה יעשה אדם? אומר חטאתי, באמת חטאתי במזיד אפילו, מה אני אעשה עכשיו? האם אין לי יותר סיכוי? אומר, אם דחק השעה ועשה התשובה, אין לך דבר שעומד בפני התשובה. בבקשה. ולזה תקנו בחינת סלח לנו. שלוש פעמים ביום. על עוון ביטול תורה. איך אפשר לא לעבור על ביטול תורה? כל רגע שעשית משהו, שיכולת ללמוד תורה ולא למדת, אתה עובר על ביטול תורה. שאין אדם ניצול ממנו בכל יום, או כמו התמיד, קורבן התמיד, שהיה מחפר על מצוות עשה. ואין זה אחטא ואשוב, אלא אם כן שבשעת החטא, ממש הוא סומך על התשובה. כי אם אמרנו שסומך על התשובה בשעת החטא, הוא אומר, אחטא ואשוב,
אין מספיקים בידו ואין מזמנים לו שעת כושר לעשות תשובה. והוא צריך לעשות תשובה, אבל צריך ממש לדחוק את השעה. ולכן חוטא, כמו שנדבר במקום אחר. וזה יובן, למה ציווה רבנו, משה רבנו, עליו השלום, במשנה תורה לדור, משנה תורה הכוונה בדברים, ספר דברים, בחומש דברים, לדור שנכנסו לארץ לקרוא את קריאת שמע פעמיים ביום. למה? כדי לקבל עליו עול מלכות שמיים במסירות נפש. לכאורה, למה צריך זה? הלא כבר הבטיח להם, פחדכם ומוררכם ייתן השם. אז אם הבטחה תעמוד, אז למה להתאמץ? למה אני צריך לקרוא קריאת שמע ולהגיד שאני כל כולי מכוון ליראת השם? אלא משום שהקיום בתורה ומצוות תלוי בזה שיזכור תמיד עניין מסירת נפשו, מסירות נפש להשם על ייחודו, שיהיה קבוע בליבו תמיד ממש יומם ולילה ולא ימיש בזיכרונו. כי בזה, במה בזה? במסירות נפש לתורה יוכל לעמוד נגד יצרו לנצחו תמיד בכל עת ובכל שעה. ועל זה תהינו בפרק זה, האם יש בו את המסוגלות? אמר להם משה רבנו, אתם נכנסים לארץ קריאת שמע פעמיים בכל יום יומם ולילה. למה? כדי לזכור שצריך לקיים את התורה במסירות נפש. אם אתה לא מוסר את נפשך לקיום התורה ואתה עושה את זה כמצוות אנשים מלומדה, אז יצר הרע יתגבר עליך. כאשר אנחנו אומרים מסירות נפש, נפש זה הרגש של האדם. נפש מבטא את ההערה שיש לאדם. האם אתה מוכן לתת את ההרגש שלך, לא את הגוף? הגוף זה מבחינה טכנית, אפשר לאחר גם קוף להניח תפילין. אפשר גם רובוט ללמד להניח תפילין. האם את הנפש אתה מוכן לתת? הדבר הוא קשה. הוא לא פשוט. אבל צריכים להבין שקוראים קריאת שמע, של זה אנחנו מתכוונים פעמיים ביום. למה? שנזכור שצריך את מסירות הנפש. כאשר אדם עושה פעולה, כמו לקרוא הרבה, לגרוס, הרבה יותר קל מאשר לכוון מבחינה נפשית לעשות פעולה. היו אנשים שלמדו את הלימוד שלנו, את העשרה שורים על התבוננות. שאלתי אותם, אתה עושה התבוננות? לא. תהילים אתה קורא? כן, כל יום. אני גומר לפחות חצי ספר תהילים. שאלתי, למה זה כן וזה לא? אתה חושב שזה לא חשוב לעשות התבוננות? או נשים שלא מתפללות אבל קוראות את כל התהילים. גם קצת תפילה הזה. אבל הכוח הנפשי הוא הרבה יותר קשה. אבל זה מה שנצרח מהבן אדם. אם הוא זוכר את מסירות הנפש הזו, אז כל העת הוא יעבוד למעלה מהזמן. ואז מובטח לו שהוא יכול לנצח את היצר הרע. אומר, ומה על מצוות ביטול תורה? הרי אין אדם שלא עובר על זה, כך אמר לנו. אומר, לכן יכול לעשות על זה תשובה, ובעיקר הוא צריך לזכור שהוא צריך מסירות נפש. מסירות נפש שלא יחשוב שאני צריך עכשיו להרוג עצמי, אלא לתת את נפשי. נפשי זה אומר את החיות שבי, שאני צריך לתת את התענוג והחיות והמחשבה שהיא מבטאת את הנפש ואת הכוונה, לתת לדברים הללו, לראות מה אני רוצה מחיי. וגם הדבר לא קל, הוא אפשרי. אם הבורא נתן לנו משימה, אנחנו יכולים לעמוד. הכוח של הצורה לעומת החומר
היא זו שיכולה לנצח. אם אנחנו נלחמים רק עם הצד החומרי שבנו, בסטרחה, שהוא צד המעשה רק, שזה הצד החומרי, אנחנו לא יכולים לנצח. החומר שלנו, הרצון לקבל, הוא עצל, והביטוי שלו הוא לחפש את מנוחת הגוף, דיינו את התענוג הגופני. שהתענוג הגופני הוא כאשר הוא מקבל, סליחה, המנוחה הגופנית היא כאשר הגוף מקבל את התענוג שלו. אם בדרך העצלות הזו יבוא להילחם בסטרא אחרא, לא יצליח. צריך במסירות נפש, דיינו במסירת הצורה, שמה הכוח האמיתי שלנו, של היהודי. הכוח של היהודי הוא לא בחומר. בחומר הוא עצל. פרק הבא ידבר איתנו על אותו כוח של מסירות נפש, שהוא כוח צורני ולא חומרי, שרק דרך זה אפשר לנצח. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה עיקר הנושא בפרק כף ה? ומדוע הוא בא לאחר פרק כף ג המדבר על מצוות עשה, ופרק כף ד שמדבר על מצוות לא תעשה, בהם מדבר על העובר עבירה? שאלה שנייה. כיצד נפרש את הנאמר קרוב אליך הדבר מאוד, אם אנו חשים שעבודת השם היא קשה לנו במאוד? שאלה שלישית, מהו המרחיק את האדם מעבודת השם? שאלה רביעית, מדוע מסירות נפש היא זו שיכולה לנצח את הסטרא אחרא? אגב, ככה, ואיזה הוראה או מצווה לימד משה רבנו לפני את עם ישראל, לפני הכניסה לארץ? ומדוע דווקא זו? שאלה חמישית. במה יוכל לעמוד נגד יצרו לנצחו תמיד, בכל עת ובכל שעה? עד כאן היום. תודה רבה.